והיום קיבלתי אימייל, אני מקריא לכם אותו ככתבו וכלשונו, ואחרי זה אני אשאל אתכם מה אתם אומרים. שלום כבוד הרב, הכותב או הכותבת ש.א. אשמח אם הרב יוכל להתייחס למשחק של מכבי תל אביב שהוקדם היום בגלל יום הזיכרון, בעוד שאת חצי הגמר שיחקו בשבת ממש. אנשים שוכחים שאת השבת קבע הקדוש ברוך הוא ואת יום הזיכרון קבע אדם. הם שוכחים שעל חילול שבת יש את העונש החמור בתורה ועל יום הזיכרון לא. מה שמאחד אותנו זה הקדוש ברוך הוא שהכריז עלינו, היום נהייתם לעם ולא סתם בני אדם. הם שוכחים שאנו מברכים מקדש השבת ישראל והזמנים, כלומר שהשבת לפני ישראל, וישראל יכולים לקדש רק את החגים ולא את השבת שהיא קדושה מבריאת העולם, וגם לקדש את החגים זה רק על ידי גדולי ישראל בתורה וביראה, ולא אנשים שלא אכפת להם או אפילו שונאים את הדת. אנשים שוכחים שהשנה בכלל יום הזיכרון דחוי כדי לא לחלל את אותה שבת, וכך יוצא שהמשחק משוחק ביום הזיכרון המקורי, ומחר בבוקר אנשים ילכו לבתי העלמין ביום העצמאות המקורי, בעוד שיש אנשים שאומרים הלל ביום העצמאות כאשר ביום העצמאות המקורים הולכים לבתי העלמין. ושכבוד הרב יעצור אותי מתי שאני מתחיל לשמע הגיוני, כי בינתיים מה שאני כותב לא הגיוני. יורם ארבל אמר שכנראה האוהדים יחגגו בסוף את הניצחון בליל שבת, כי ביום ראשון לאחר המשחק הם לא ירצו ולא יוכלו לחגוג, יש שם גויים הרי, וביום ראשון אי אפשר לחגוג. בעיתון אידיוט אחרון פורסם היום שארגון יד לבנים מארגן היום בספרד לאוהדים לאחר המשחק טקס בבית כנסת, והם מקווים שיבואו הרבה אוהדים לטקס. מעניין שהם לא ארגנו בליל שבת תפילה לקבלת שבת, ולא דאגו שלא יהיה חילול שבת והאוהדים יבואו בזמן לתפילה. זה מה שקורה שאנשים מתעלמים מהקדוש ברוך הוא, ממציאים תחליפים ממוחם הקודח, ועוד עושים זאת בבית כנסת. מוטי שקלר, מנכ״ל רשות השידור, שיש כיפה על ראשו, בסוגריים הוא כותב או היא כותבת כנראה לנוי, מחה נגד המשחק היום אחר הצהריים לפני יום הזיכרון, כי לטענתו יום הזיכרון לא מתחיל רק בערב ב8 אלא כבר במהלך היום. למי שלא ידוע, הרשות השנייה ביקשה להפסיק את השידור הישיר ב7:30 בדיוק, אבל המשחק גלש והמשיכו לשדר אותו גם אחרי וחיללו את יום הזיכרון. מעניין, האם בחזו יראת קודש הוא מתכונן לשבת? מוטי שקלר, לא ראיתי אותו מוחה על שידורים שיש ביום שישי אחר הצהריים בכל הערוצים בזמן שצריכים להתכונן לשבת, שלא לדבר על כך שהוא לא מוחה על חילול שבת בשידורים, כולל ברשות השידורים ברשותו. לא ראיתי מוחה על כך שבשנים האחרונות משוחק משחק טניס של נבחרת ישראל בגביע דייוויס ערב יום הכיפורים, וממש נושק ליום הכיפורים. בפעם הלפני האחרונה שזה קרה עוד דווח שאנשים שרצו להספיק לסעודה מפסקת היו צריכים לצאת לפני סוף המשחק כדי להספיק. ממש עושים טובה לקדוש ברוך הוא? ומה עם אלה שלא עושים טובה ונשארו עד סוף המשחק ונסעו ביום כיפור הביתה ואכלו ביום כיפור את הסעודה המפסקת?
שלא לדבר על משחקי טניס בשבת וראש השנה של הנבחרת, חלקם בארץ. ומה עם נבחרת הכדורגל והכדורסל? זה לא מפריע למוטי שקלר. אולי אני אציע עד שני ימי הזיכרון לשואה ולחללי צהל כיום פיוס עם הקדוש ברוך הוא. עד מתי נשמע תפילות אנטישמיות בסגנון יזכור עם ישראל, מתוך התעלמות מהקדוש ברוך הוא? שהרי אם הקדוש ברוך הוא לא יזכור, אז מי יזכור? כמו שכתוב בפסוק, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. הגיע הזמן שבימי הזיכרון נזכור את הקדוש ברוך הוא, אם אנו רוצים שהוא יזכור אותנו. עד כאן הדברים. אם כן, יהודים יקרים, לצערנו הרב, מתחלפים הדברים, ואנחנו נוהים אחרי תקסים ומנהגים של אומות העולם, במקום לעשות זכר אמיתי לכל אלה שנפלו בכל המלחמות, בכל התאונות, בכל האסונות, בחורבן בית ראשון, שני, וגם בשואה, ועוד חורבנות שהיו. אבל לעומת זאת, בתשעה באב זה יום רגיל, עובדים רגיל, אין שום איסור לעבוד ביום תשעה באב. ביום העצמאות אסור, בתשעה באב מותר. חורבן הבית ראשון ושני, אין שום בעיה. המדינה לא מכירה בהיסטוריה שלה. ההיסטוריה שלה מתחילה לפני 63 שנים. מה זה? עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. אז צריכים לזכור